אז קודם כל תספרי על עצמך ואיזה מקצוע את מלמדת. אוקיי, אז אני רקפת, ואני בעצם עוסקת בחינוך כבר 16 שנה, ואני מלמדת אומנות ועיצוב, בעצם במגמה, כאילו מי' עד י"ב. ורציתי לשאול איך בכלל הגעת לחינוך? מאיפה זה התחיל? הגעתי לחינוך. אז בעצם שסיימתי צבא וזה, וחשבתי מה אני אלמד, אז הבחירה הראשונה שלי דווקא הייתה מורה לאומנות. ואז בעקבות, את יודעת, אנשים מסביבי, וככה בן זוג, וכזה מחשבות על פרקטיקה, אז אמרו לי כאילו, אם את רוצה לעסוק באומנות, אז תחפשי את התואר הכי נחשב באומנות, למה את צריכה להיות מורה לאומנות, שזה כאילו הכי, נגיד, הכי מיידי, או הכי לא מתפרנסים מזה, נגיד. ואז הלכתי ללמוד ארכיטקטורה, ולמדתי, כאילו, זה היה קשה להתקבל, ולמדתי ארכיטקטורה שנתיים, ואז עברתי לעיצוב מוצר, ובסוף כל הגלגול הזה, אחרי שנולד לי ילד, והייתי כזה שנה במחשבות, החלטתי שאני צריכה לעבוד בחינוך. אז בעצם, כאילו עשיתי הסבה להוראת אומנות, ובעצם התחברו לי כזה כל הדברים שלמדתי, אבל ביחד עם ההוראה. הכנסת את הפן האומנותי גם אצלך לכיתת חינוך שלך, זה התבטא שם? כן, כן. זה באמת, נגיד שיעורי חינוך בכיתה שלי, בכיתות שלי, כי כבר היו לי 4, אז שיעורי חינוך תמיד יש בהם משהו של אומנות, כי זה המקום שהכי נוח לי להעביר תכנים. אני חושבת שגם חיבור נגיד דרך אומנות, לא צריך להיות אומן בשביל זה. כאילו תלמידים שנותנים להם רגע, לפני שמתחילים לדבר על איזשהו נושא, לעשות משהו שהוא קשור שנייה במחשבה ויצירה, זה משחרר להם הרבה דברים או מחסומים, שהם כאילו, זה כלי שהוא מאוד טוב, להתחיל שיחה, להתחיל מחשבה על רעיון, זה לא משנה איך אתה מצייר, או אם אתה יודע לצייר, זה לא משנה. אני אומרת שזה כלי שהוא מאוד טוב בחינוך, בלי קשר למורה לאומנות או לתלמיד אומנות. בכיתה, נניח, אני זוכרת שהצגה לנו את האסלה של מרסל דושן, אני זוכרת שהיה על זה ממש דיון כזה, אם זה אומנות, זה לא אומנות, ואני חושבת על כיתה רגילה שזה לא המקצוע העיקרי שהיא לומדת בתיכון, שזה לא מה שאנחנו מתמקצעים בו, שזה לא הנישה, אז איך את מביאה את זה לידי ביטוי יצירה שהיא יותר חברתית, יותר פוליטית, את מציגה בכלל תוכן כזה? קודם כל אני חושבת שזה עניין של אימון, כאילו אימון של הכיתה. כי נגיד בכיתות חינוך שלי אני מאוד מקפידה על חשיבה ביקורתית, באופן כללי, בכל נושא שאנחנו מדברים או רואים, או זה נמצא מסביבנו כל הזמן. אז אני הרבה פעמים מראה אפילו סרטונים או כתבות, או גם עבודות אומנות ופוסטרים, כרזות, פרסום, כדי לעורר את המחשבה שכאילו מישהו רצה להעביר מסר, אין משהו שאנחנו רואים בטלוויזיה שאין מאחוריו איזשהו מסר שמישהו רצה להעביר, גם אם זה פרסומת וגם אם זה, לא יודעת, ראיון בחדשות. אז אני חושבת שהכל זה עניין של תיווך ואימון, כאילו להראות את שני הצדדים, לתת לכולם להתבטא, וכן, לא צריך להיבהל מלחשוף תכנים שהם יותר קשים, כמובן בהתאמה להגיל, אבל כאילו אם יש את המבוגר שנמצא ויודע מתי לתת את הנקודות למחשבה מעבר, או לשים את הדגשים על כאילו מה ניסו להגיד וזה, אז אני לא חושבת שיש גבול. הכל צריך להיות במידה ובתיווך, אבל אפשר לדבר על כל תוכן. איך היא רוצה שישתנה במערכת? שינוי שמפריע, שינוי שהיית רוצה שיהיה. במערכת החינוך? כן. אז שאלה גדולה. אני חושבת שהייתי רוצה שבאמת יהיה אפשרויות של בחירה לכל תלמיד, יותר ממה שיש היום, או באמת, כאילו, אנחנו הרבה צריכים ללמד למבחן, ולא ללמד בשביל ללמוד. מבינה? כאילו, בסוף יש בגרות, ואנחנו עסוקים בלעזור לתלמידים לעבור את הבגרות, בצורה טובה, בצורה מיטבית, נגיד. אבל כאילו, בעולם אחר, אם היה אפשר פשוט ללמוד ולבחור, אז זה היה אידיאלי. אני חושבת שמי שלא אוהב את העבודה, באמת, זה בשורה התחתונה, ביום שאני לא ייהנה בבית ספר, אני לא אשאר. כאילו, זה ברור שיש רגעים קשים, וזה ברור שיש ימים לא פשוטים, ואני לא אגיד שכל יום בא לי ללכת לבית ספר, אבל בסך הכל, אם אני מסתכלת על העבודה שלי, אני מאוד אוהבת אותה, ואני חושבת שהיא נוגעת בהרבה תלמידים, שאני יכולה ללוות אותם אחר כך, או לשמוח שהם פונים אליי אחר כך, כמוך.
ואני חושבת שזה שווה את זה, כאילו, אם בן אדם לא טוב לו והוא ממורמר, הוא לא יכול להשפיע על אחרים בצורה טובה. אז אני חושבת שזה הבסיס לחינוך.